היית רוצה שיבנו מחדש את בית המקדש? כן, כי אני אגיד לך במקום למה. במקום שהוא היה או במקום אחר? אני אגיד אחר? לך למה אני רוצה לא, כל כך. לא, במקום שהוא היה או במקום אחר? יש במקום הזה, אגב, במקום שבו הוא היה, יש מקום ליהודים, יש מקום לנוצרים, יש מקום למוסלמים, יש מקום לכולם. בית המקדש יתפוס מקום... את כל הר הבית. לא, הוא לא יתפוס את כל הר הבית, תסתכלי על המידות שלו, ממש לא את כל הר הבית. הלכתית, בית המקדש, ואגב, הנביא ישעיהו אמר את זה, כי ביתי, בית תפילה ייקרא לכל העמים. תראה מקום... איך זה נגמר עם ישעיהו. אבל יש מקום יפה מאוד בסופו של דבר, יש כן. מקום גדול מאוד. ואתה אומר, המקום הוא מרובע. כדאי לעשות את זה, ו... ולכולם. אני אגיד לך מה. אז שיהיה שם מסגד ובית כנסת או בית יכולים מקדש, להסתדר ולחזיר... עם הכל. איני יודע להגיד לך בדיוק מה היה בבית המקדש. אבל המציאות היא, כשאתה רואה את הנביאים, כשאתה רואה את הכתובים, כשאתה רואה את דברי חז"ל, אתה מבין שמי שהגיע לשם חזר כולו מלא בהשראה, ברגשות, באושר, בסיפוק, אז אני מתגעגע לימים הללו, בהחלט.